אנחנו הולכים לעשות שיר של כולם ביחד, של כמה מאות אנשים שכולם עומדים ביחד. בגלל זה כולו לא. נכון. הדוקטור קרן שחר, רופאה בכירה במרכז שניידר לרפואת ילדים, מלווה את הטיפול באליאב כבר 5 שנים. אתה רוצה לספר להם מה סיפרתי לך? שיש לי סרטן בבטן, ואז רציתי ממנקה לב, אבל אמרתי לה שאני גם סרטן זה טוב. כאילו זה מקום כמו משחק. הוא חשב שזה חיית מחמד. מקום כלב. אבל בזכות הגישה הזאת הוא אלוף. ככה הוא החלים. עבור אליאב ועבור יתר המטופלים שלה, היא יזמה את הפעילות הלא שגרתית הזו. אז יאללה, אליאב, יורדים לשיר? מאות הילדים המטופלים, ההורים, הרופאים והאחיות הוזמנו ל3 שעות של הפקת קאבר לשיר אור גדול של אמיר דדון בביצוע שלהם בעזרת מתנדבי המיזם כול עולם שנועד לחבר בין אנשים באמצעות שירה. השירה רק החלו מהבניין הסמוך, עשה את דרכו אליהם אלמוג, מושתל לב בן 9 יחד עם הרופא שלו. כמה זמן בעצם אתם מכירים? שנה, שנתיים. שנה ו3 חודשים. בדיוק. בול. יופי. מה שבאתי. מה שבאתי? באתי יום לפני הבית ספר, כאילו בלילה שלפני בית ספר. יום אחד רק. אחרי השתלה עשה לנו קצת דפיקות לב, הוא לא זוכר. עד שהלב ממש נהיה גיבור. כן, אתה לא יכול לזכור. דוקטור, יודע על השיר? לא כזה שבתי. אנחנו נבחן אותו אחר כך? את אלמוג כולם מכירים כאן. קשר מדהים, קשר מדהים עם המשפחה, הם באים, הם מבוקרים. כל פעם שהם באים לביקורות, הם באים לבקר גם אותנו, הם באים לבקר גם את מחלקת ילדים. מדהימים. איזה דברים איתו זה היה? הילד שכמעט מת לנו במחלקה כמה פעמים ופתאום הגיע הלב ועבר את ההשתלה ומאז אנחנו כמעט ולא רואים אותו, רק כשהוא בא להגיד שלום פעם בכמה חודשים. דוקטור קרן שחר לא מוותרת גם על מטופלי המחלקה האונקולוגית שמצבם לא מאפשר להם לרדת למטה ללובי. היא הגיעה אליהם יחד עם מתנדבי המיזם. מאיפה הרעיון לעשות את זה? זה בדיוק משקף את מה שאנחנו עושים. אנחנו בעצם אנשים שהם שונים מאוד מאוד אחד מהשני, גם הצוות וגם המטופלים. ואנחנו עושים את זה בעבודה היומיומית שלנו כל הזמן, אז לשקף את זה בשיר זה מדהים בעיניי. בסוף היום התפזרו ההורים והילדים מי הביתה ומי לחדרו באשפוז. גם הרופאים והאחיות חזרו לשגרת יומם. על מילה אחת חזרו כל אלה בתיאור הקשר בין המטופלים והמטפלים בהם, המילה המשפחה. וזו מוסיפה להיות שם בשביל כל אחד מהם.